שלום לכולם. מהו אחד הדברים שהכי חשוב שנזכור בתוך תהליך זוגי? אז נעים מאוד, אני אייל אנטבי, מגדלור של אנשים, יועץ מאמן ומלווה זוגות בתהליכים ליצירת מערכות יחסים איכותיות ומצליחות. אחד הדברים שהכי חשוב שנזכור בתוך תהליך זוגי הוא שמה שתשקיעו בו הוא זה מה שיגדל ויצמח. כשאנחנו מתחילים תהליך זוגי אנחנו בעצם רוצים להתגבר על אתגרים שהיו לנו ולייצר זוגיות איכותית ומצמיחה שתשרת אותנו גם כבני אדם בפני עצמנו וגם כבני זוג וגם כתא משפחתי להמשך הדרך. ולכן חשוב שנזכור שמה שנשקיע בו הוא יגדל ויצמח. כשאנחנו עסוקים בנקודת זמן מסוימת, במה קרה בעבר, במי עשה יותר, במה יקרה אם זה ייחשל, תשומת הלב שלנו, אנחנו משקיעים רגע בנקודות השליליות, וזה בהחלט מה שגדל וצומח. אנחנו חווים תסכול ומרמור וקנאה ואגו בתוך דבר שאנחנו רוצים בעצם להשיג בו את ההפך. כשאנחנו רוצים לייצר משהו חדש, אנחנו רוצים לשנות את הפוקוס שלנו, אנחנו רוצים להשקיע במה שכן ולא במה שלא. כשאנחנו רוצים לייצר יותר מפגשים משותפים, אנחנו רוצים ליזום אותם. זה לא באמת משנה מי יוזם יותר ומי יוזם פחות, העיקר שאנחנו מצליחים לייצר מפגשים משותפים, פעילויות משותפות. כשאנחנו רוצים לייצר שיח איכותי ומצמיח, זה לא כל כך משנה אם פעם אחת נכשלנו או פעם אחת מישהו ירים את הכל, אם אנחנו מחויבים ואנחנו מפרגנים אחד לשני ואנחנו מוכירים אחד את השני על השיח הקודם שבו הצלחנו כן לייצר את מה שרצינו. בואו נתמקד במה שכן ולא במה שלא, בואו נשקיע בטוב וזה מה שיצמח ויגדל בחיים שלנו. אם אתם נמצאים בתוך מערכת יחסים ואתם לא מצליחים לבטא את הדברים האלה ואתם חווים בעיקר תסכול, מרמור, אכזבה, זה בסדר, לא קרה שום דבר. אני מזמין אתכם לפנות אליי, אנחנו נקבע פגישה, אנחנו נבין רגע מה האתגרים שלכם, איפה הקושי שלכם נמצא, אנחנו נבין בדיוק מה ישרת אתכם ואיך אתם יכולים להתקדם קדימה, ואם תבחרו כמובן, אנחנו ניכנס לתוך תהליך משותף, שדרכו תוכלו לייצר את המציאות שלכם, את המציאות הזוגית שלכם, בדיוק כמו שחלמתם אז, שנכנסתם מתחת לחופה. בינתיים אני מאחל לכם המון בהצלחה.